אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, מיומנויות העתיד, בהגשת שירה סגי. ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, מיומנויות העתיד. אני שירה סגי, אישה בחקירה, במסע, מזמינה אתכם להצטרף אליי למסע פה, לחקור מיומנויות חדשות. היום אני מאמנת, מנחת קבוצות ומרצה, והיום התרגשות גדולה באולפן. גם יש לי שתי אורחות יקרות, וגם אנחנו הולכות לעשות פה משהו שגם אני עוד לא עשיתי, הדגמה בלייב, וגם החברים האלה תרם ביקרו באולפנים פה, פעם ראשונה שלהם. ואנחנו תכף נרחיב ונספר ונספר הכל, אבל כן נגיד שאנחנו נלמד היום על כלי, שאני ככה מעיזה לקרוא לו כלי של העולם החדש, ותכף ככה נשמע למה, ומה זה נותן לנו. ואנחנו לא רק נדבר על, אנחנו נדגים, כדי שתוכלו לראות, אנחנו נעשה גם לתמלל את זה תוך כדי, שגם מי שרק שומע אותנו יבין. התוכנית עולה אחר כך ביוטיוב ובספוטיפיי. אז מעבירה לכן, היי יעל, היי לינור, ברוכות הבאות. תודה רבה, ברוכה נמצאת. תודה, תודה. ואנחנו נתחיל, אני אשמח ככה שכל אחת תספר ככה טיפה על עצמה, על הרקע. מי שעוד לא הבין, יש פה קוביות לגו, אוקיי? בגלל שאני באה מהעולם ה-HR ובכלל אדם סקרן, אז אני ככה ממש סקרנית לשמוע איך כל אחת מכן הגיעה בכלל לדבר הזה, על המסע שלה ככה בקצרה, ושגם נכיר אתכם. את רוצה להתחיל? אין שום בעיה. אני אלינור. הרקע שלי הוא מאדריכלות. עסקתי בזה במשך שנים. ובעקבות תאונת דרכים אני הגעתי גם לעולם הפילאטיס, ומשם אחרי התהליך האישי שלי עברתי להדריך פילאטיס, בעצם לעזור להרבה אנשים גם בתהליך של שיקום, ושנים של הנחיה, ובאיזשהו שלב איכשהו רציתי לחבר קצת בין העולמות. ובמשך הרבה מאוד זמן חיפשתי את האיך, וזה שיחות רבות של יעל ושלי, בעצם על מה אנחנו רוצות, איך לעשות, אנחנו רוצות לשתף פעולה במשך שנים. וואלה. ובמקרה שמענו על הלגו, שזו בעצם שיטה שנקראת לגו סיריוס פליי, של לגו עולמית, והחלטנו שאנחנו יוצאות למסע הזה. נרחיב על זה אחר כך. לגמרי. אז אני בכלל באה מרקע של עיצוב, אני מעצבת גרפית, ובמשך המון זמן חיפשתי איך אני לוקחת את העיצוב גרפי עוד שלב, והתלבטתי אולי לעשות תואר שני במינהל עסקים, כל העולמות האלו, ואז גיליתי שיש תואר שני בעיצוב חדשנות. וואו, איפה? כן, אני עשיתי במכללה מנהל, יש אותו בכל מיני פורמטים, טרמינולוגיה אחרת, אבל בגדול אותו הדבר בכל מיני אוניברסיטאות. אוקיי. שבעצם במהלך התואר למדנו כל מיני מתודולוגיות ששייכות באמת לעולם החדש, שמשנות קצת את תהליכי העבודה הקונבנציונליים. הכי מפורסמת בהם זה Design Thinking, כן. שהיא מאוד פופולרית היום, נכון. וGoogle Sprint, כן. ולמדתי אותם ומאוד מאוד התלהבתי, והתחלתי קצת להתעסק בהם. מה אליב אותך בהן? א', העובדה שזה קצת מערער, עבדתי המון שנים במשרדי מיתוג, בחברות גדולות, עד שיצאתי לעצמאות, השטנץ הקיים של ישיבות ופגישות וחפירות, וזה שאף אחד לא באמת בא לידי ביטוי חוץ מאלה שצועקים הכי חזק, וזה פתאום נותן איזשהו מענה לזה שמאפשר לרעיונות חדשים, לידע חדש לצאת החוצה. ואז we stumbled upon a Lego Serious Play דרך לינקדאין במקרה, ונדלקנו ממש, וכמו שאלינור אמרה, זה גם ענה לנו על איזשהו צורך שבמשך שנים, מהרגע שהכרנו, היה לנו ברור שאנחנו צריכות לעשות משהו יחד. איזה יופי. אבל זה יש לי מיליון שאלות, אני עוצרת את עצמי כרגע, כי יש לנו הרבה. תרגישי חופשי. ואז באמת נסענו, גילינו שזה, ראינו את זה במקרה, חשבנו שמי שראינו את זה אצלו ימציא את השיטה, הסתבר לנו שזאת שיטה של לגו, של חברת לגו. חיפשנו דרך האתר של חברת לגו איפה אפשר ללמוד את זה, כמובן שזה זמין פחות או יותר בכל מקום בעולם, חוץ מבישראל לצערנו.
טסנו ללמוד את זה, עברנו השתלמות של אגודת המנחים של לגו. ספרו קצת על הדבר הזה. איך היה שם, כאילו... היה מרתק. אנשים מכל העולם. הגיעו אנשים מכל העולם. יש כמה מנחים מוסמכים של חברת לגו, אני לדעתי מספר דו-ספרתי, אבל לא מאות. כן. כולל שני החבר'ה שהמציאו את השיטה, שזה פר קריסטיאנסן, סליחה, זה שם שוודי, סליחה אם אני טועה בהגיעה, ורוברט ראוסמן, שהם שניהם עובדים לשעבר של לגו. זו שיטה שהומצאה בשנות ה-90 בכלל, שלגו עמדה בפני פשיטת הרגל, נכון? כן. והם פנו לכל מיני אוניברסיטאות, אייבי ליג, סטנפורד, הרווארד, ויל, אני לא זוכרת את השמות המדויקים, ועם חוקרים מתחום הסוציולוגיה, מדעי ההתנהגות, מדעי המוח. באמת? אז הם פיתחו את השיטה הזאת. הם פיתחו את השיטה הזאת. זאת אומרת, זו שיטה שהיא גם נתמכת מחקרית, זה משהו. כן. הם בעצם לא מצאו בשיטות הקונבנציונליות, מה שהיה להם באותו הזמן, דרך בעצם לחלץ את לגו מהמשבר שנקלעו. ובעצם הם חיפשו, בעצם פיתחו שיטה שתעזור להם, ואז הם הבינו שיש להם בעצם אוצר בידיים. אז הם רצו בכלל כאילו לעזור לעצמם, מה שנקרא. כן, זה התחיל בתור אין-האוס לגמרי. וואלה. ואז הם הבינו שיש להם משהו מטורף בידיים. זה מתודולוגיה ככה בידיים שהם הצליחו. והם הקימו, זה נקרא The Association of Master Trainers, ששם יש את המאסטר טריינרס, שמכשירים, נקרא לזה, מאמנים. אני אף פעם לא יודעת איך מתרגמים את המילה facilitators לעברית. מנחה. מנחים, כן. הכי קרוב. כן, פשוט זה לא תופס את כל המהות. מנחה זה כאילו מישהו שיושב בראש השולחן ומדבר, זה פחות הנד. לא, לא, ברור. אז הם מכשירים מנחים ומנחות של הסדנה הזאת, בכל מיני יעדים, באמת worldwide. כן. ואז מצאנו מנחה, טסנו להכשרה שהוא העביר באוסטריה, ובאמת נפגשנו עם אנשים שהגיעו מכל העולם. איזה יופי. כן, היה מאיר עיניים, היינו 12 אנשים, מירדן, מטורקיה, מאוסטריה. פולנים היו שני פולנים. מפולין, מרומניה. וואו. כן. אוקיי, ואז עשיתם את הסדנה, ו... ומאז ועד היום אנחנו עוד מחפשות את הדרך שלנו לצעוק את זה החוצה לעולם, כלומר... הנה, קיבלתם במה. דוגמה, וכבר עובדות עם חברות וארגונים שונים, ומנסות להקנות את זה, לעזור, לפתור בעיות בעזרת הכלי הזה. מעולה, אז ספרו לנו ככה באמת איזה בעיות לדוגמה. זאת אומרת, או בכלל. זאת אומרת, אתם באות לארגון, מה בעצם המענה? בדרך כלל, כשפונים אלינו, פונים עם איזשהו נקודת כאב, אתגר, בעיה. זה יכול להיות צוות שלא עובד טוב יחד, שיש שם איזשהו אתגר, או צוות, נגיד, שהתחלפו לו המנהלים. זה יכול להיות תוכניות עבודה וניסוח חזון לשנה הבאה, או ליותר קדימה. היה לנו, לדוגמה, הייתה לנו סדנה מאוד מעניינת עם איזושהי חברת אווירונאוטיקה, שזה שני בעלים, שהם החליטו שעד, אם אני לא טועה, זה היה 20-35, נכון? הם רוצים לצאת לפנסיה. הם היו סביב גיל ה-50 שלהם, והם רוצים לצאת לפנסיה, והם היו צריכים לסלול את הדרך לשם, גם מול כל העובדים שלהם, כי היה להם מאוד מאוד חשוב איך לא לדרוס אנשים בדרך, ואיך להשאיר את מה שהם בנו בעשר אצבעות קיים גם אחר כך. וגם מה, זאת אומרת, בחובו העתיד עבורם, באופן אישי. כן. איך הם ממשיכים, אולי הם עושים משהו אחר. כן. בעצם מה צופן העתיד. כן. כן. אז אני, רגע שנייה, אני אעשה rewind, ואני כאילו שנייה אסביר, או שאתם תסבירו. בעצם, גם ממה שאתם אומרות, זאת אומרת, גם מהתמות שאת אמרת, גם כמי שבא מארגונים ומנחת קבוצות, אז בעצם, תקנו אותי אם אני טועה. כמעט כל סדנה או תמה או פיתוח צוות, נכון? או פיתוח הנהלה, או סוגיה, או תוכניות עבודה, או משוב, תעצרו אותי שזה, נכון? לא, פיתוח מוצר. פיתוח מוצר, זאת אומרת, זה בעצם סוג של משקפיים, נכון? להסתכל על אותם תכנים או בעיות או אתגרים או תכנים שצריך להעביר הלאה, ופשוט לעשות את זה בדרך הזאת, נכון? לגמרי. כשהדרך הזאת בעצם היא גם מפשטת את זה מאוד, בניגוד, הפורמט הקיים היום של ישיבות עבודה, אמרנו את זה גם מקודם, מתנהל בפורמט של מי שצועק הכי חזק. כלומר, תמיד בערך 20% מהאנשים מדברים,
זה אומר שיש עוד 80% אנשים בדרך, בחדר שלא באים לידי ביטוי. או כי מישהו אמר משהו שקרוב מספיק למה שהם רוצים להגיד. כן. או כי הם מפחדים מאיזשהו פידבק שלילי, או כי לא נשאר להם מקום לדבר. והשיטה הזאת, בין היתר, עוזרת להוציא את כל הידע הזה החוצה, כי כולם בונים בלגו. הבנתי. אז א', כאילו יש בה משהו בממדים של אינקלוז'ן, נכון? זאת אומרת, היא מכלילה את כולם ונותנת לכולם מקום, שזה גם מאוד חשוב. ב', אם אני מבינה, נכון, עוד לא חוויתי. כן, אני אומרת לצופי, אני עוד לא חוויתי, אני רק משערת, עושה אחד ועוד אחד. היא גם קצת עוקפת קוגניציה, נכון? זאת אומרת, כי מה שאת מתארת הוא הרבה בלה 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 בלה, נכון? שאנחנו יושבים, מדברים עד אינסוף, ומאוד מאוד מאוד מפעילים את הראש. אנחנו טובים בזה, אבל זה מוגבל, כמו שאנחנו אומרים. ואם אני מבינה נכון, דרך הכלי הזה, אז בעצם אנחנו פונים אולי למקום אחר במוח, או בעצם מה ש... או מביאים רגש או חוויה, אני לא יודע, תגידו אתם. תמיד המודלים וכל סדנה מתחילה מהמקום האישי. של הבן אדם, שאיפות, היום הכי טוב שלו, איזושהי חוויה, משהו שקשור לנושא הסדנה. ולאט לאט המודל יוצא מהאישי, לאט לאט אל תוך הכללי. כן. גם אחר כך יש מודלים קבוצתיים, ובאמת נוצר איזשהו דיון בין כולם. וברגע שגם את שמה משהו על השולחן... כן, זה ויזואלי. זה ויזואלי. מדברים רק על מה שרואים. Mm-hmm. אי אפשר לדבר... בלי פרשנויות. כן, אי אפשר לדבר על מה היה אתמול בעמדת קפה או דברים yeah. כאלה. זה רק מה שרואים. It is what it is, כן. מה שעכשיו על השולחן. אי אפשר להתייחס לשום דבר אחר. Mm-hmm. אז יש גם איזשהו ריחוק, וזה נותן גם המון חופש. Mm-hmm. אנשים גם להתבטא. פתאום אנשים ממש נפתחים. כן. והתהליך עצמו זה בעצם... מה שדיברת על לא להעביר את זה בפרוסס הזה של החשיבה, ואז לדבר, אנחנו עושות את זה הפוך. מתחילים מלבנות. לא חושבים על זה, לא מתכננים מה נבנה, אלא אנחנו כמנחות. פשוט ליצור, כן. וצריך לענות על זה בבנייה של הלגו. ואז ברגע שצריך להסביר את זה, להציג את זה בפני כולם, פתאום הסיפור נרקם, פתאום יש מילים ויודעים איך לתאר את זה. כן. וזה תהליך מאוד מעניין. מקסים. בנוסף למה שאלינור אמרה, מה שזה נותן, זה שני דברים שזה נותן. אחד, את אמרת עוקף קוגניציה, אז אני רוצה להעלות את זה מדרגה ולהגיד מערער קוגניציה. כן, כאילו במובן של דיסרפטיב. בדיוק. אוקיי. כי לכולם... או מערער. כן, כן. איזשהו נגטיביטי בייס. נכון. כאילו, הרבה פעמים שאנחנו חושבות על רעיונות חדשים, אנחנו אומרות, זה לא יעבוד, לא, זה לא אפשרי, זה לא ייתכן. ופתאום אנחנו בונות, וזה כזה מקרקע, זה מבטל את הרעש רקע הזה, ובזה זה דיסטרפטיבי. שדיברנו לפני, אז אמרתי לך שחלק, נראה לי שאני מבינה את זה היום קצת יותר טוב, כאילו זה... קצת מזכיר לי את הקונסטלציה שסיפרתי לך, שזה גם עוקף קוגניציה וזה גם ויזואלי, ואני רואה כמה זה חזק, כמה אי אפשר להתווכח עם זה, כמה זה מנחיח איזושהי מציאות. מה שאני חושבת שהיתרון אולי פה, טוב, כל שיטה וכבודה במקומה, אבל שזה לקו, וזה כיף, וכולם מכירים את זה, בקונסטלציה יש לנו בדים מוזרים כזה, וכאילו מה זה, אבל באמת, כאילו יש משהו לדעתי שאנשים באים, תגידו אתם, אבל זה קצת יותר פתוחים לדבר הזה, לא? זו בדיוק הנקודה, כי כולם יכולים לבנות בלגו, אז... לא, אתה גם מכיר, וזה מעדות, וזה נוסטלגיה, וזה כיף, אז הם באים יותר בפתיחות לדבר, לא? עם פחות התנגדויות. לגמרי, ואנחנו גם מאוד מקפידות בסדנאות ארוכות של 4-5 שעות, אז יש, נקרא לזה, מין תרגילי חימום. כי לא כולם, נגיד בדור שלי, שלנו, לגו היה משוייך מגדרית יותר, זה היה יותר של בנים מאשר של בנות. וואלה. אז צריך לעשות איזשהו אישור קו, כאילו התרגיל הראשון יהיה תבני מגדל, לא תבני את הרגשות הכי מורכבים שלך בלגו. כן. להתיידד קצת עם החומר. לחמם עצמות. ובאמת, השיטה היא שיטה, זה לצורך העניין יכול להיות פלסטלינה, וזה יכול להיות אבני בנייה, אבל באמת יש פמיליאריות מסוימת בלגו שנורא מאפשרת. לגמרי, ובאמת... כמו שאתה אומרת, סליחה על כל ההשוואות כל הזמן, אבל אנחנו מדברים על הקונסטלציה, אומרים, תמיד אנחנו מחזיקות בראש את ה... מה לעשות, את הטייפקאסט הזה של מנכ״ל, בן 50, הרציונלי, לא רוצה לשמוע על כל הקשקשת הזאת, אבל
כאילו, יודעת, גם הוא היה ילד קטן, גם הוא, ודווקא לגו נראה לי זה משהו שיחסית עובר טוב, נכון? כאילו מותר, נכון? לשחק בלגו גם לאנשים חכמים ורציונליים, נכון? אני חושבת, זאת שאלה. שעוד לא, עוד... ברור שכעסק אנחנו נתקלות בהתנגדויות מסוימות. כן. הרבה פעמים אנחנו מקוטלגות לפינת היום גיבוש, בגלל המשחקיות של הלגו, אז כן, יש שם איזשהו קונפליקט, נכון? כן, וגם אנשים חושבים שהם באים רק בשביל איזשהו כיף, כזה לבנות בלגו, פה, שם, אבל ברגע שאנחנו מציבות את השאלות, כן. ויש הרבה אתגרים, אז פתאום דווקא הספקנים ביותר, כן. פתאום את רואה אותם צוללים לתוך זה, חושבים, ופתאום גם מוצאים את המילים להסביר את מה שהם בנו, ועובדים בשיתוף פעולה, וחושבים גם כצוות ביחד על בעצם מה הדבר הזה שהם יוצרים, איפה הנקודות המשיקות בין כולם, איפה אולי נקודה שצריך פתאום להתייחס אליה יותר, איפה יש אולי קצר בתקשורת, בין אם זה בתוך הצוות עצמו, או עם מחלקות אחרות, איך הם בעצם מעבירים, כי יש משהו במבט על הזה, אחרי שבונים את המודל, כן. שפתאום הכל מאוד... זה מונח שם לפנינו, אנחנו יכולים לראות את זה, להתייחס לזה. לגמרי. בצורה גם קצת מנותקת, שזה מה שנותן לנו המון חופש גם, וחופש... חופש? בעצם למצוא את... להיות פתוחים לרעיונות החדשים, שלפעמים אנחנו ממש ממש לא שם. חופש מפרשנות, כן? חופש מתבניות חשיבה, נכון? ופתאום רואים איפה נקודות תורפה, מה, איך זה יכול לעבוד אחרת, יותר כן. טוב. וגם אי אפשר להתחמק, אני חושבת שנכון, once זה נמצא שם, אז זה כזה לגמרי. In your face, נכון? לגמרי. מה שנקרא. כן. אתם רוצות לתת ככה איזה, לא יודעת, אחת, שתיים דוגמאות של ה... לא יודעת, ההפתעות הכי גדולות, איזה שיפט כזה נורא גדול שראיתם, איזו תוצאה מטורפת שלו. אני חושבת, אולי באמת בסדנת אווירונאוטיקה, הבחור כן. שלא הצליח לבנות בהתחלה. כן. אז באמת, באותה סדנה שדיברנו עליה, היה בחור שממש, יש כללים לסדנה. אחד הכללים הוא באמת שלא מתכננים, שישר לוקחים לבנים לידיים. והיה בחור שממש התקשה עם זה בהתחלה. כאילו היינו צריכות קצת לגור לו על הראש, להגיד, יאללה, תבנה. קדימה, תבנה, תבנה, לא לחשוב, תבנה. כי גם מה שלא ציינו, כל התרגילים מוגבלים בזמן. אין עכשיו איזה 20 דקות לבנות מודל. לפעמים יש רק 5 דקות, 3 דקות. ולמה זה? בדיוק כדי לנטרל את המקום הזה של ה-overthinking, של לתכנן. לעשות את מה שיוצא ב... לתת לידיים, לא מוביל. בעוקף קוגניציה, כן. בדיוק. לידע הזה שלא ידענו שיש, כן. לסיפור שלא ידענו שאנחנו בעצם רוצים לספר. כן, לת... שקיים בתוכנו. כן. כן. ובהתחלה היה לו ממש קשה לבטא את עצמו באמצעות הלגו, הוא לא הבין, הוא לא התחבר, והיה ממש יפה, זאת הייתה סדנה של כמעט 5 שעות, אם אני זוכרת, שבסוף הסדנה הוא כבר בנה מודלים של שני לבנים. כאילו הוא הבין את הסימבוליות שיכולה להיות ללגו, ושהוא טוען את הלבנים במשמעות, ובסוף זה כבר הגיע למצב אבסורדי כזה, שאמרתי לו, נו, למה אתה לא בונה? כי היו לפניו רק שתי לבנים, והוא אמר לי, לא, בניתי. זה היה סיפור. וואו. וזה היה נורא מדהים לראות את הטרנספורמציה שהוא עבר תוך כדי סדנה. מדהים. כן, זו דוגמה אחת. גם הייתה לנו סדנה מאוד מעניינת בטכניון עם קבוצה של סטודנטים. ובהתחלה הם ממש לא ידעו מה אנחנו רוצות מהחיים. אבל היו בתוך זה, ממש היה שם שיתוף פעולה. ובעצם עבדנו איתם על מיינדסט קצת שונה, על מה ההבדל בין כשאומרים לא, כשמישהו מעלה רעיון, לכן אבל, לכן וגם. שזה שריר של יצירתיות, לא? כן. לפתח רעיונות. לפתח רעיונות, לא לבטל, אלא לשמוע מה יש לאחרים להגיד, לא לבטל את זה, ומשם להמשיך הלאה. ולראות מה זה נותן לנו. ונתנו להם לבנות מלון. וכל אחד בתורו היה צריך להגיד, לשים את הלבנים, מה זה אומר, מה זה החלק הזה במלון, מלון שהוא לא קיים, ולגמרי איזשהו מלון עתיד של הפנטזיות שלנו. ובהתחלה הכל היה מאוסס. ולאט לאט הם התחילו... ממש לבנות אחד על השני, להסתמך אחד על השני, לקחת את הרעיונות של מי שהיה לפניהם, ולקחת את זה עוד צעד אחד קדימה. וואלה. עוד אחד. ובסוף ממש נוצר שם מבנה. וואו.
אחר כך הם ידעו גם לספר את הסיפור של המלון הזה, ואז ששאלנו אותם בסוף הסדנה, אתם חושבים שאפשר כאילו לבנות מלון כזה? התגובה הראשונית זה היה, מה פתאום? ואז הם פתאום הסתכלו על זה ואמרו, מכל הרעיונות הבאמת מופרכים, ועפנו הכי רחוק, כאילו מלון בחלל וכל מיני דברים כאלה, פתאום הם הצליחו לקחת דברים וכאילו להחזיר את זה לקרקע המציאות, ולחשוב איך הדבר הזה כן יכול לעבוד, ובעצם פתח להם דרך מחשבה, והם אמרו, אם היינו צריכים לעשות סיור מוחות קונבנציונלי, ולהגיש עכשיו רעיון, התהליך של כמה ימים, ואם הייתי יושב לבד, בני לבין עצמי... שהוא נתקע באיזה תקרת זכוכית כזאת, כאילו. נגמר, נכון? בדיוק, נגמר. או שבני לבין עצמי, לא הייתי מגיע לרבע מהרעיונות פה. כן. ודווקא התהליך, והאושר, והביחד. והביחד, פתאום זה הביא אותם למקום לגמרי אחר. ברמה התפיסתית. וכפה זה התחיל, אם אני זוכרת נכון, זה התחיל מהפרטי לקבוצתי. כלומר, כל אחד ואחת בהתחלה בעצם בנו מודל, אני חושבת של יום כיף אידיאלי זה היה, כאילו מה עושה להם טוב, מתוך מחשבה שמלון זה מקום של פינוק. אוקיי. אז מה עושה להם טוב? ואז בעצם את המודל הקבוצתי, הם התחילו ממה עושה לכל אחד טוב. ואז נוצר מצב שכל אחד צריך נגיד לוותר על דברים מסוימים לטובת המודל המשותף. זה היה הקו הראשון. ורק על זה הם התחילו להוסיף. כן. ופתאום מה שהוא הוסיף נוגע בכיף שלי. ואיך אני מרגישה לגבי זה, ולמה אתה מתערב. אז זה בכלל מיומנויות של שיתוף פעולה, ועבודת צוות, ונכון? כן. מסע ומתן אולי אפילו. מסע ומתן, ושחרור ופתיחות, כאילו, אם דיברת על אינקלוסיביות, כאילו, שזה גם, וגם שחרור מהנגטיביטי בייס, והנטייה שלנו להגיד, לא, לא, לא ככה. שזאת נטייה מאוד אנושית וטבעית. כן. ובדיוק על זה, וזה גם עובד אותו הדבר גם בחברות, הוזמנו לחברת הייטק, והם... זה היה צוות, וכל אחד היה צריך גם להבין בעצם מה הבסיס, מה המקור. בעצם ליבת נקרא לזה היה הפעילות שהם עושים. כן. הם היו מאוד מגובשים, הם עבדו מצוין ביחד, ועדיין בתוך המודלים ומה שכל אחד הוסיף, פתאום הם הבינו איפה כל אחד צריך קצת לוותר, איך הופכים את זה לתהליך טוב יותר, איך הם מציגים את עצמם. ובמודל, זה מתחיל מהמודלים האישיים, ועובר למודל הקבוצתי, ושם כל אחד חייב לוותר, ואתה חייב לעשות דברים בהסכמה אבל של כולם. אתה לא יכול עכשיו לשים פה לבנת לגו ולהגיד, זה כאן, אני לא מזיז את זה. זה נגד החוקים? כן, כולם צריכים להסכים. ואם אתה מוריד משהו ממודל של מישהו אחר, זה גם כן רק בהסכמה, וזה מדיון של זה נמצא במקום אחר. מה התהליך, מה החזון. וגם היומנויות תקשורת. כן? כן. הסכמה, וכאילו, כן, כן. גם לא מובן מאליו. עכשיו, זה אינסופי. אפשר להגיע לרבדים, אפשר אחר כך לבדוק, נגיד, איזה סוכנים חיצוניים משפיעים על המודל הצוותי שלנו. אם זה רגולציות, אם זה הבוס הגדול המעצבן, כל מיני דברים כאלו, ומה אנחנו... מה קורה אם איזשהו קשר במודל מתערער פתאום? איזה פתאום? לראות את כל המערכת של הקשרים וההשפעות של הדבר הזה. וגם פתאום לפתור בעיות. לפעמים אנחנו מחלקות כרטיסיות של איזה אסון שקורה. ואיך זה פתאום משפיע על המודל הקבוצתי? איזה קשר מתנתק, איזה מתעדק, איך זה משפיע על הסוכנים? ואז פתאום גם שוב פעם רואים את זה מלמעלה את הכל, ופתאום אפשר להגיד, אז אם האסון הזה קרה, אז המקום הזה צריך להתחזק, הקשר עם הסוכן החיצוני הזה צריך גם כן לגדול, צריך לקחת יותר, כן. לתת לזה יותר מקום וכוח, ובעצם לפתור את זה, כאילו זה כמו סימולציה. כן, זה לא, את אומרת אסון, אז אני לא יכולה לחשוב על שזה הכנה ומה לעשות, יש לנו אסונות לפעמים במדינה, אבל אני חושבת שזה... זה תרגול מעולה, זה כאילו גם לפתח את השריר של, של אי-וודאות, או של באמת מציאות כזאת שהיא דיסרפטיב בפני עצמה. כן, כי באמת העולם של ימינו הוא עולם שאני חושבת שלא מעט מהפרקים של הפודקאסט שהבנתי להם, עוסקים במה שלא ודאי. כלומר, הם עוסקים במה עושים באי-וודאות. חד משמעית. ואיך נמענה לעולם שלנו שמשתנה באמת בקצב מסחרר, גם במדינה שלנו בטח, אבל גם גלובלית. כן, בטח. זה אחלה כלי מהבחינה הזאת. במאמר מוסגר, האסונות הכי גדולים שהיו לנו שנתנו, זה באמת היה נראה לי בטופ הקורונה אצל כולם. ממש, זה הייתה התפרצות של מגפה עולמית, זה תמיד עובד.
אז תמיד יש עוד. כן, אני אומר שאפשר להידרדר יותר. אפשר עוד. חד משמעית. אפרופו זה, את אמרת מקודם, אלינור, רגשות מורכבים, ואני ישר התעוררתי, זה המיליה שלי, אני אוהבת את הדברים האלה. אז למה את התכוונת? כל אחד מאיתנו בעצם נתקל בהרבה מאוד פינות ברמה האישית מול המערכת. מה המקום שלו, איפה הוא נמצא. וזה מציף את זה? וזה מציף את זה. אבל שוב פעם, זה יכול ללכת גם למקום המאוד מאוד אישי, כן? המאוד רגשי, זה תלוי בבן אדם לאן הוא לוקח את זה, אבל זה גם מאפשר להסתכל על זה שוב פעם, המבט הקצת מבחוץ הזה. ולפעמים במודלים מורכבים יותר, אז באמת יש גם אפיון של כל אחד מחברי הצוות אומר מה התכונות החזקות שלו, מה הוא נותן התהליך, איפה הוא חושב שדווקא הכי מתאים לו להיות, לא איפה שהבוס אמר לו, אלא ברמה האישית, איפה הוא מתחבר בתהליך. ואז לפעמים אז אנחנו נותנות דגלים, ואנחנו מבקשות מהמשתתפים לסמן דגל על התכונות והפוזיציות שהם הכי מתחברים אליהם. ואז פתאום בן אדם, דווקא במקומות שלפעמים יותר קשה לו, פתאום הוא יודע שיש איזה מישהו בצוות שלו שהוא יכול יותר להסתמך עליו, שזה משהו שמשלים. כן. שנותן איזה קונטרה או איזה פידבק חיובי, משהו שבעצם תורם לעבודה האישית שלו. כן. ופתאום, וזה מציף את הדברים, והדברים מתגלים, וקשרים חדשים נוצרים. כן. כן, הייתה לנו סדנה, אפרופו הדגלים, שהיה מדהים, מישהו בנה מודל של הכישורים שלו, כמישהו שהוא יודע להקשיב. good listener ואיש שיחה. כן. ובסוף המודל, אני חושבת ש-80% מהדגלים היו על משהו בין אבו דווקא היה טיפוס כזה שקט, נחבא אל הכלים. היה ממש יפה לראות, כאילו איזה פרספקטיבה חדשה הוא יכול לקבל על עצמו. מעניין. אני אגיד לך למה חשבתי על זה, כי כאילו סיפרתם שאתם כל מיני סדנאות עם בעיות, אתגרים ארגוניים, ופתאום חשבתי, אפרופו רגשות מקרובים, אפרופו 7 באוקטובר, שזה יכול להיות כלי מעולה, פשוט לדבר את מה שאני מרגיש עכשיו. זאת אומרת, בוא תבני את הפחד, תבני את הכעס, תבני את הזעם, תבני, לא יודעת, את כל מה שיש בחומש בי באוקטובר, נכון? זה כלי טיפולי מטורף. זהו, וגם יש טיפול באומנות, נכון? זה כאילו איכשהו נוגע בזה? אנחנו לא מטפלות, ואנחנו מאוד נזהרות. כן, לא לגשת לשם. אנחנו לא חופשות את הכובע הזה. זה נורא מפתה. נורא נורא מפתה, היה שלב גם שעמדנו בקשר עם המלונות בים המלח לבוא לעשות סדנאות למפונים, ובאיזשהו שלב הבנו שאולי כאילו אנחנו צריכות לחבור לאיזושהי אשת מקצוע, כן. שהיא מטפלת פר אקסלנס כדי לאפשר את זה. כן. עדיין בתהליכי התהוות, זה עוד לא קרה, כי אנחנו מאוד נזהרות שם. כן, כן. כן, למרות שאת יודעת, כמו את יודעת, מה שאנחנו, מאוד בסיסי פשטני, בסדר? אבל הרי יש את התנועה הזאת שנגיד, לא יודעת, אני מרגישה איזה משהו, ואני אומרת, פחד, בסדר? בואי תשימי ייצוג לפחד, בסדר? ואני אומרת, לא משנה, הפלאפון שלי, הקופסה, בסדר? זה עכשיו הפחד שלי, בסדר? בלי, שנייה, לא מטפלת, לא שום דבר. אני רק שנייה רואה שאני לא כל הפחד, זה רק חלק ממני, נכון? יש עוד חלקים, ועכשיו הוא מבחוץ, אני יכולה לראות אותו, אני יכולה לדבר אליו, אני יכולה לעשות. זה אומרת, אותו דבר אני יכולה לעשות. כן, זה כמו, לגו. אני לא זוכרת את שמה של מי שראיינת, אבל שדיברתן על קבלה רדיקלית, והיא אמרה שהיא נותנת צבעים. נכון. במקום התחושות. כן. זה קצת אותו הדבר, שאמרה, אני מרגישה כחול, אני מרגישה ירוק. כן, כן, משהו כזה. קצת מנתק אותנו מהנוראות של הדבר הזה, הנוראות שאצלנו בראש. בדיוק, שהיא מוציאה את זה מפה ושמה את זה פה, ודרך אגב, הרבה פעמים רואים שפה זה הרבה פחות גרוע ממה שבכורה יושב לנו שם. בדיוק. טוב, נצלול. יאללה. יאללה, סדנה? יאללה. יאללה. אנחנו באמת ניתן טעימה. חשוב לנו להגיד שהסדנאות שלנו הן כמובן, הן סדנאות ארוכות. כלומר, זה לא סדנה של חצי שעה וגם לא של שעה, הן מינימום של 3 שעות, ובשביל תהליך משמעותי אפשר גם סדנה של כמה ימים. וואו. אבל ברוח התקופה רצינו לתת קצת אסקפיזם, קצת טעם, קצת טעימה, ובאמת קריסמס בפתח. כן. אז לכל אחת מאיתנו יש את ערימת הלגו לפניה. ייי. ואנחנו נהפוך עכשיו להיות לצוות של מפתחות מוצר בחברת סנטה ובנותיו. פה האייל שלי והמזחלת. כבר מגיע, אולי נבנה אותו. ואנחנו חברה שמייצרת אופנועי שלג. לפני שניתן ככה את התרגיל הראשון, נגיד בגדול את הכללים, שכמו שאלינור אמרה מקודם, התרגילים שלנו מוגבלים בזמן.
אז לכל תרגיל יש זמן, ויכול להיות שנשאר בסוף עם תחושה כזאת שלא הספקנו, וזה בסדר, מה שנספיק זה בסדר, אפשר להשלים מילולית את מה שתיארנו ומה שחשבנו. אוקיי. אנחנו באמת לא מתכננות, אנחנו צוללות ישר לבנייה, את לא יודעת מה לבנות, קחי לבנה, תוסיפי לה לבנה, הסיפור כבר יירקם אצלך בראש, נכון? אין נכון, לא נכון. מעולה. זה לא צריך להיראות כמו הדבר עצמו. אם אני אומרת לך לבנות מגדל, ואת שמה לבנה פה ולבנה פה, ואומרת לי שזה מגדל, qualifies. Mm-hmm. כאילו, הכל הולך. Mm-hmm. שכחתי משהו? יש שתי דקות. יש שתי דקות. נכון. אז בתרגיל הראשון יש לנו שתי דקות. למה? אנחנו בונות את אופנוע השלג של השנה הבאה. אוקיי. Okay. אנחנו מפתחות מוצר. נאמן. לכולנו יש את אותן לבנים, חשוב להבין. זה תמיד ככה? פעלנו. בתרגיל הזה זה ככה. האינוונטורי שלנו הוא זהה לחלוטין. כולנו מתחילות מאותה נקודת מוצא, זה בעצם האינוונטורי של החברה שלנו, ומי שרואה אותנו בווידאו, רואים שאנחנו באמת קודם כל נותנות לידיים שלנו להוביל. אנחנו לא חושבות על זה יותר מדי, אנחנו מחפשות את הקוביות. תרגישי חופשי גם פשוט לשפוך את זה על השולחן, אם זה יקל עלייך את ההליכה. מציאת הלבנה המדויקת, אין שום בעיה. אלי, ככה, כשעוברת לדקה, תטרי, נכון? בוודאי, בוודאי. לא מתחבר לי. את צריכה... לא שיחקתי בלגו שני. היה את החבר הזה בשביל לחבר אותו, ואז הוא יתחבר לך בקלות. יו, איזה כיף. נכון, זה ממש... אתם לא יודעים איך אני נהנת. הבנייה נורא... הבת שלי מקנה בי עכשיו. תארי לך מה זה להיות הילדים שלנו, כשלאימא יש מלא לגו ולך יש רק קצת, ואת נורא רוצה. אתם דורכים על זה באמצע הלילה ו... לא, זה כיף, לא? זה מאוחסן היטב בקופסאות בחדר העבודה, שלא יהיו נגישות, אבל אחת ל... יש איזושהי מזימה... להתקרב לשם, יש לנו עוד 45 שניות. לגמרי. ושנסיים, נשים את זה פה בקדמת הבמה, שיראו במצלמה מה בנינו, נוכל אחר כך כל אחד תסביר מה היא בנתה. יש עוד 20 שניות. זה הזמן להתכנס לאט לאט, לחשוב על הלבנים האחרונות. ולהתחיל ככה... אני אומרת את החלק התחרותי שלי, שאתם עושות את זה שנים, זה לא פייר שעשית כזה יפה. תראי, אנחנו התאמנו על הסדנה הזאת, אנחנו באנו מוכנות, לא, אבל זה... כמו שאמרתי, אין יפה, לא יפה, נכון, לא נכון, מה שחשוב זה הסיפור שאת רוקמת בראש לתוך הדבר הזה, בואי תחברי את זה ונגמר לנו הזמן. טוב. לא רציתי לשים את הפרח, לא התחבר. את יכולה... יפה, גם אני שמתי פרח בראש, אז בואי תביאי את המודל שלך פה לחזית שיראו אותו במצלמה. מעולה. אז את רוצה לספר לנו מה בנית? אופנוע השלג של השנה הבאה. כן. האמת שנורא... זה המודל של שירה, אז רק למי שמסתכל עלינו. המוגבלת, זה פה, סתם. יכולה גם להצביע ולהראות לנו ספציפית מה זה כל דבר. כן. האמת שעשיתי, כאילו, בדיוק מה שאמרתם, בלי קוגניציה אפילו של צריך... נו, איך קוראים לזה? מחליקיים, צריך זה, צריך זה. לא, כאילו אמרתי, בוא נתפרע. היה לי חשוב שזה יהיה יצירתי. שזה כאילו באמת יהיה עם איזה מין שבשבת כזאת, ומי אמר שבכלל צריך להיות בשני הצדדים כזה, אולי בצד אחד יהיה כזה, והיה לי נורא חושב שיהיה הפרח. בסדר, בסוף זה בא על הראש, כאילו רציתי ליצור משהו חדש. הייתה לי תחושה שהחברה הזאת צריכה משהו חדש, והנה. מגניב. וחשבת בדרך נגיד על הצבעים? זה שיחק איזשהו תפקיד? הפעם לא. הפעם לא. לא. אוקיי. מגניב? תודה. אני? אוקיי. אז אני בניתי את החבר פה, שכפי שאפשר לראות באמת הלכתי על הקלאסיקה של המגלשיים. אני אגיד בסוגריים שהערכות האלו שהבאנו, הם כאילו, הם נבנו מתוך חשיבה מראש, יש פה דברים שמתכתבים קצת, כאילו כמו השני לייסטים הארוכים האלו, שהם כאילו מגלשיים. לייסטים, כן. וקצת המחליקה, מגלשיים האלו. אז אני פשוט פניתי...
אופנוע שלג, שהוספתי לו את הפאנל השקוף הזה מאחורה, מתוך מחשבה שנורא קר בשלג, ובאירופה כולם נורא בהירים, ויש המון שמש בשלג, ואפשר לקלוט ככה קצת שיזוף. יש פה את העיניים, שזה איזושהי מצלמה, שכאילו מצלמת מה קורה מאחורינו, כי אנחנו עם הפנים קדימה, ויש פה את הפרח הזה בראש, כאילו מצאתי ייצוג אחר, וחשבתי שאפשר לשמוע מוזיקה. זה הזכיר לי את זה, תוך כדי הנסיעה על האופנוע שלנו. אולי זה מצלמת ראש. גם יכול להיות. אז זה מה שחשבתי עליו. אוקיי, אז באופנוע השלג שלי בעצם יש לו מצב ידני, ומצב בעצם אמונה. האיש יכול לשלוט, כמו בסקי, ובעצם להחליק במדרון. אבל גם יש את המנועים שבעצם יכולים to take over כזה ו... אצלי זה שבשבת. אני יודע לפלס את השלג, והוא סופר פונקציונלי. יפה. אז עכשיו, אחרי שכל אחד בנתה את אופנוע השלג של השנה הבאה... אז עכשיו אנחנו בעצם רוצות להוסיף משהו לחברה שלנו. אנחנו בעצם רוצות להתרחב לשוק חדש. אנחנו עכשיו צריכות למצוא איך אנחנו מוסיפות את הכיף. לתוך המזחלת, אופנוע השלג שלנו, סליחה. ובעצם אולי זה פונה לקהל של ילדים יותר, משפחות. משהו, משפחות, משהו שמכניס את הפן לתוך האופנועים שלנו. כן, ובאמת, אנחנו נעשה את זה על ידי באמת, אנחנו לא נבנה משהו חדש, כלומר אפשר, אבל אנחנו נעשה את זה על ידי או החסרה, או שפה, או שינוי במה שכבר בנינו. למשהו שבאמת מייצג את הפן הזה, כי אם בשלב הראשון היינו בתוך הקופסה, נכון? אנחנו חברת אופנועי שלג, אז בנינו את אופנוע השלג של שנה הבאה, עכשיו אנחנו קצת יוצאות מהקופסה, או מרחיבות אותה, או ככה דוחפות אותה על הצדדים, כדי להכניס עוד רעיונות פנימה, והפעם יש לנו עוד פחות זמן. יש לנו רק 90 שניות, דקה וחצי, לעשות את השינוי הזה, אז צאו לדרך. דור שהכי נהניתי בו. איזה כיף, ממש. ושוב פעם, אנחנו לא מתעכבות, חושבות, מתכננות, אנחנו פשוט נמצאות ובונות. כן, וגם אין נכון, לא נכון. כלומר, אפשר לעוף פה הכי גבוה שאפשר. רעיונות שבחשיבת יתר היו נראים לנו אולי מטופשים, לא נכונים, בסוף אפשר לזקק אותם לרעיונות מדויקים יותר. והלגו מאוד מאוד, כן, זה קורה הרבה, לא להתרגש. הלגו מאוד מאוד מאפשר לנו לעוף גבוה. לזרום עם הרעיון שלנו לכל מיני מקומות שעשויים אפילו להתאפס, נקרא לזה כקצת אבסורדים, קצת מה זה קשור עכשיו. יש לנו 30 שניות. ומגבלת הזמן מאלץ אותנו כאילו לא לחשוב על זה, אלא פשוט לעשות, פשוט ליצור. אז ככה באמת אנחנו בשניות האחרונות, אז שכל אחת תשים את הלבנים האחרונות שלה. יפה, מצטיינות לפני סוף הזמן. אוקיי. אז יאללה, שירה, אז מה הכיף? רגע, מה הכיף שלך בשלג? הוספתי פה מכונה, חלק על מכונת שלג יש מכונה, שהיא מוציאה שוקו חם וגלידה. וואו, זה יפה. חמה, חמה. אוי ובוי, אחד הדברים הסנועים. אבל זה מגניב, כי זה ממש מתכתב עם מה שאני עשיתי. יפה, אז זה כאילו בעצם מין דוכן שמוכר, או שזה ספציפית. לא, כל מזחלת יש לה מכונה. אבל זה מיועד, נגיד, למי שנוסע במזחלת? כן, אמרתי ילדים. ילדים נוסעים. רוצים שוקו חם? או משפחה, רוצים שוקו. מהמם, אחלה רעיון. לא בטיחותי, אבל... לא, אז אני באמת עשיתי משהו מאוד דומה לשלך, והוספתי פה את המקרר הזה מאחור, המקרר או תנור, וזה הפך להיות מין אלו-ארטיק כזה של השלג, שיש פה את הדוכן, שבאים ומבקשים אם זה מרק חם, אם זה כוס יין חם, תלוי איזה משפחה, זה. ומאחורה השארתי את המצלמות שהיו מקודם, רק שעכשיו הן עושות כזה, אפשר לקנות את התמונות שלכם בשלג, אחר כך בעלות סמלית של $37, וזה... ביורו. כן, וזה המודל העסקי. גדול. נהדר.
אז אצלי בעצם האיש עבר עכשיו לפרופלור הזה, הוא יכול לשנות כיוון, להסתובב, וזה הרבה יותר אינטראקטיבי למשתמש, קצת יותר פרקוריסטי אפשר, ולעשות ממש פעלולים בשלג. יש פה פאנל סולארי, וזה גם כן כמו מסך, שאפשר לראות, לתעד, יש פה מצלמה, לראות מה קורה, לאסוף חוויות, אם מישהו גם ממש ממש רוצה, ולא מעניין אותו מה שקורה בחוץ, גם יכול לשחק פה בנינטנדו, אקסבוקס, מה ש... ויש גם כל הזמן, כי הכל מתועד, יש פה גם את המצלמה, שכל הזמן מתעדת את התהליך, נפל האיש, של מה שקורה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו ניקח את זה עוד שלב אחד קדימה, נכון? ואם בעצם היינו בתוך הקופסה, דחפנו אותה הצידה או יצאנו ממנה, עכשיו אנחנו זורקות את הקופסה לפח. אמן. שוקינג, יש התחממות גלובלית. האופנוע השלג שלנו לא רלוונטי יותר מדי. אנחנו בעצם צריכות לבנות את אופנוע השלג של העתיד, מה הוא יהיה. לא אופנוע השלג בהכרח. או שהוא יכול להיות משהו אחר. כן. אבל האינבנטורי שלנו... כן, האינבנטורי נשאר אותו הדבר, ואנחנו צריכות עכשיו כמו להביא את הדבר הבא, ואחרי שנסיים לבנות אותו, גם כל אחת לא תציג כמו שהציגה עכשיו, אלא ממש בסיילס פיץ'. כן. למכור את הרעיון שלה, למה זה עכשיו... אם זה כלי תחבורה, האולטימטיבי, החדשני, איך הוא מתמודד עם המצב החדש שנקלענו אליו, למה זה הדבר הבא? בעצם אנחנו כחברה צריכות לקחת את הידע שיש מסביב לשולחן בחברת סנטו ובנותיו, ולהבין איך אנחנו מתמודדות עם השוק שהשתנה, כי יש שלג נמס. עכשיו אנחנו צריכות לתת מענה שמסתמך על הידע שלנו בכלי תחבורה, בפעילות משפחתית כיפית, בספורט אתגרי, בהתמודדות עם שלג והאתגרים שהוא מביא, וכן הלאה וכולי. אז כאמור, יש לנו 90 שניות, ואחר כך במשך 30 שניות, תוך כדי ה-90 שניות צריך לחשוב על ה-sale speech, על הנאום העלית של המוצר שלנו. יאללה, צריך לדרך. יאללה, קדימה. יש לנו עוד חצי דקה. הפרח הוא מתחבר הפוך. כן. אלא אם את רוצה נגיד לחבר אותו על משהו כזה, ואז את יכולה... סיימנו. אז באמת, קצת היינו בשקט בזמן שבנינו, אבל מתוך האילוץ בזמן, באמת, אין לנו זמן לחשוב על זה. הידיים כבר מספרות סיפור, תוך כדי הוא נרקם בראש. עכשיו גם נראה את זה ביתר סט, שנצטרך לסט את נאום המחירות שלנו. את לא רוצה להתחיל לפי הבעת פנייך. אני אעשה זאת. אני יכולה להתחיל. אפשר להתחיל מהכיוון השני. טוב. אז יאללה, אלינור. אוקיי, בעצם יש לנו מעבדה ניידת. תנאי השטח והאקלים משתנים. אנחנו מדברות על המודל הזה. אנחנו... מה אנחנו רואים? למי שלא. אנחנו רואות, קודם כל, יש גם תוספת של גלגלים מתחת, שזה בעצם יכול לעבור על כל תנאי השטח. יש עדיין מגלשיים פה, אם במקרה אנחנו נתקע...
נפגוש שלג בעתיד. אנחנו, יש פה את המסכים, הרבה יותר אינטראקטיבי, אנחנו אוספות בעצם ספסימנס שאנחנו פוגשים בדרך, בוטניקה, אוספות חומרים, מידע, זה זום, ממש מעבדה ניידת ומתקיימת לגמרי בזכות עצמה, וזה הדבר שצריך. אני? אוקיי, אז תכירו את החסקה טראק, זה פרפרזה על הפוטראק. גדול. מקודם בשלג מכרנו מרק חם וגלוב עין, החסקה טראק מגיע לכל מקום שבו אתם נמצאים אחרי ההתחממות הגלובלית, בין אם זה בים או באגם באירופה, בדיוק על רפסודה במרכז האגם, ומציע לכם מוזיקה טובה, ארטיקים וכמובן התמונות ב-37 יורו, נשארו את המודל העסקי. זהו. מדהים. אז קבלו את אופנוקול, זה אופנוע מתאים להכל. הוא יודע לנסוע על כל משטח. זה גלגלים מרובעים שאנחנו הולכים להמציא בשנה הבאה, שעובדים לכל משטח. הבן אדם נוסע בזה, יש לו בפנים. מתקן... ברד, חלום שלי, סליחה, מתקן ברד וגלידה. יש פה טורבינה אשר גורמת לצינון, להכנסת החום, ויודעת להפוך אותו באופן של פיזיקה קוונטית, whatever, לקור ולצנן את הבן אדם, ויש לו גם מצנן עליון על הראש, זה כובע ייחודי שמייצר צינון לכל הגוף, יש לו פה מדחף שעוזר לו לפלס את דרכו בכל מזג אוויר. מקסים. מצוין. אז אנחנו באמת נעצור פה ברמת הבנייה בלגו, אבל באמת, אם היינו עכשיו צוות אמיתי של מפתחי מוצר, תראו כמה רעיון. בא לי עכשיו. כן, הגענו במעט מאוד זמן, ואם היינו צוות אמיתי של מפתחות מוצר, היינו מביאות עכשיו אלינור ואני פלטה גדולה למרכז השולחן, והיינו אומרות לכל אחד, אוקיי, מה המודל שלך, בהתחשב בידע שיש פה מסביב לשולחן, מה המודל שלך ריאלי? מה החברה הזאת, עם הכישורים שלה, אולי עם קצת עזרה חיצונית, יכולה באמת, מכל אחד מהרעיונות הנפלאים שיש פה, להתחיל ליישם, להתחיל לחשוב בכיוון. איך אפשר להשתמש בידע במלאי, ולאט לאט באמת היינו בונות איזשהו מוצר משותף, או איזושהי תשתית לפיתוח רעיוני למוצרים חדשים. כן. שממנו היינו יכולות לצאת לפיתוח עסקי ותוכניות עבודה. כמו שעושים בסוג של האקתון, אבל כאילו אתם מקצרות תהליכי חשיבה ומגיעות כאילו ישר ל... נכון. רעיונות ה... באקתון יוצאים כבר מאיזשהו MVP או Proof of Concept או משהו כזה. יש, כן. כן. אבל פה זה איזשהו שלב לפני שמהווה איזושהי תשתית של ישור קו לגבי השלב הבא. כן. לדוגמה. לא, וגם מאפשר מין איזה פופקורן של מיליון רעיונות. המון רעיונות. כן. וגם ממש דברים שונים אנחנו הבאנו פה. כל אחת לקחה את זה לכיוון קצת שונה. פה יש לנו קצת דמיון בין שני המודלים, שזה גם כן מגניב, כי זה פתאום... אחת יכולה לבנות על השנייה ולפתח את זה עוד קצת. כן. וזה הרבה פעמים גם מעיד על איזשהו כיוון שנכון לחברה, כי אם יש מתוך שבע משתתפות, שחושבים על אותו דבר. יש שלוש שחותרות לאותו כיוון, כנראה שיש בזה משהו בהתחשב בידע שיש בחברה, בידע האנושי. כן. ובידע שנוצר תוך כדי הבנייה, כי בעצם נוצר פה ידע חדש. כן. וואו, מדהים, איזה... חוויה כיפית. כן. וזה כיף לבנות בלגו. ואז כולם ממש משתתפים וזורמים, ובאמת... ומה באמת, את התחלת לדבר, אבל ככה, מה באמת דוגמאות של outcome, או ככה, עם מה יוצאים, נגיד, מסדנאות כאלה? זה נורא. כמובן שזה תלוי בתוכן הסדנה. זה תלוי בתוכן הסדנה, וזה גם נורא תלוי באורך הסדנה. אוקיי. זה יכול להיות, אם אנחנו עושות, נגיד, סדנה, אחת הסדנות שאנחנו נורא אוהבות לעשות, היא סדנת אסטרטגיה של תכנון חזון. מדהים. ובדרך כלל מה שקורה בסדנאות האלו זה... חזון, או נגיד, אני יכולה, או אתם עושות גם, נגיד, פשוט כולם עוסקים בזה, תכנון 2024, או... אז מה שאנחנו בדרך כלל עושות זה, כמו פה, אנחנו קודם כל פותחות את זה הכי הרבה, אנחנו לוחות הכי... מהגדול, בואו נגיד, נלך ל-2040, ונבין איפה אנחנו רוצות להיות. בקריירה, במשפחה, בחיים, איזה תחושות. זה לא חייבים לבנות משהו טקטילי. אני יכולה לקחת רק לבנים ירוקות ולבנות איזשהו יער קסום ולהגיד שזאת התחושה שאני רוצה. כן.
של אוויר. כאילו איזושהי איכות מסוימת, כן. ואז אנחנו חוזרות כמה שנים אחורה, ואנחנו אומרות, אוקיי, מה כבר עשית כדי להגיע לשם? שזה תמיד, נגיד, אם אנחנו הולכות לא יודעת, כמו שאמרנו מקודם, ל-20-35, ואז אנחנו חוזרות ל-20-29, ופתאום כולם נתקעות. כולם כאילו, מה? לא, אני לא באמת מתכוונת. לא, זה בכאילו. כן. פתאום צריכות להתאמת עם זה. כן. רגע, מה אני עושה? מה זה אומר? איך מקדמים את התחושה, את המקום הזה שרוצים להיות בו, כאילו, ברובד הריאלי יותר. כן. מוריד את זה לקרקע המציאות. ואז אנחנו בעצם חוזרות בסוף הסדנה, יש שני דברים שהם צריכות לעשות או צריכים. זה אחד, זה מה אתם עושים מחר. שזה יכול להיות, מי מחר נשתפת כל יום כלים בכיור? זה לא חייב להיות, מחר אני מתפטרת ואומרת לבוס שלי שיקפוץ לי. יכול להיות דברים קטנים שמשנים. ועוד דבר שאנחנו הרבה פעמים שואלות בסדנאות מכל מיני סוגים, זה אנחנו מבקשות בסוף שיבנו ערך אחד. ערך שהמעשים שלנו מתיישרים לפיו. זה יכול להיות... כחברה, כצוות, כבן אדם. זה אינדיבידואלי. אוקיי. לרוב אנשים ייקחו את זה לרמה האישית, אבל בתוך החברה. כלומר, כל מה שאני עושה במסגרת העבודה שלי עכשיו, צריך לשקף הגינות. צריך לשקף דיוק. התפקיד שלי בעצם איזשהו... צריך לשקף את הערכים, את הערך שלי הוא מאוד מאוד חשוב, ואליו אני חותר. זה כמו בבנייה של עסק ש... נכון. מגדירים ערכים. מגדירים ערכים שלי. ואז לא רוצים שיבוא לידי ביטוי. קודם את העסק ואת הפעילות כנגד זה. ופה זה פתאום מאמת ושם כל אחד בפני ערך שלו, בפני עצמו, אבל גם כן אל מול חברי הצוות שלו. נכון, ולפעמים אנחנו גם נחלק להם מדבקות. אנחנו מבקשות מהם לכתוב את הערך הזה במשפט של נגיד עד 6 מילים, ונחלק לאנשים מדבקות והם יצטרכו להצביע. ואז את רואה איפה יש צבירים של מדבקות, ואת מבינה שכצוות עכשיו לחדש כל הזמן, זה מה שהוא נר לרגליהם. כן, מקסים. כן. וואו. חברות? אין לי מושג איך לסכם את האירוע. יש לנו עוד כמה דקות, ואני לא יודעת אפילו איך זה. אז קודם כל זה מדהים, וכמובן, כמו תמיד, כאילו, נכון, תמונה שווה 1,000 מילים, חוויה שווה 2,000, נכון? כן. אז יש משהו בחוויה הזאת שהוא מאוד עוצמתי ומבהיר ומסביר, לפחות לי ככה, את הכוח של הדבר הזה. כן, כמובן. כאילו, בסדר, כבר מראש, ראיתם שאני מתלהבת, אבל זה אחרת באמת להרגיש את זה בידיים. אז מהמם, ותודה. תודה לך. לחוויה. היה מרתק. משפט לסיום, מסר לסיום, ככה למי שמקשיב לנו ושומע על השיטה הזאת, אולי לראשונה, אולי כמו שאני לא ידעתי שיש כזה בכלל דבר בארץ. אני חושבת שמשהו לסיום זה להגיד שבאמת שיטות העבודה הקונבנציונליות לא עובדות הכי טוב יותר. כן. צריך למצוא, בין אם זה לגו, בין אם זה דיזיין תינקינג, ברור, אנחנו, זאת אהבת ליבנו, ואנחנו הכי, אני הכי רוצה לשאת פה נאום מחירות על רק לגו. אבל יש המון המון מתודולוגיות שאפשר להכניס, שיהפכו את העבודה למעניינת יותר, את העובדים למרוצים יותר, יש אין ספור מחקרים על זה. Mm-hmm. שיטות העבודה העתיקות שקיימות, בואו נפגישות מתי, ביוון וברומא הם התחילו. די, כן. סעו קדימה. כן. ובאמת, באמת כל שיטות העבודה השתנו. בפרקטיקה יש עכשיו הרבה יותר זום, אנשים בבית. צריך למצוא דרך. איך זה עובד בזום, אגב? כל עוד יש לכולם לגו. אין בעיה. האתגר הוא לדאוג... לחלק לגו. לחלק לגו, או שכל אחד... זה לא חייב להיות ערכות מותאמות. אפשר גם לזרוק ערימת לגו על השולחן. זה עדיין עובד. עובדים ממה שיש. למצוא את הנקודות חיבור האלה, דווקא בגלל שיש כל כך הרבה... טכנולוגיות חדשות, דברים שנכנסו, וארוחות חיים שהשתנו, ובעצם למצוא את המקום שמחזיר את כולם לבסיס, נקרא לזה. ביחד גם. אני מאוד מתחברת, כי בעצם, אולי זה לא מה שהתכוונת, אבל אני כאילו מוסיפה ש... אמרנו, העולם רץ בקצב כזה מהיר, נכון? AI, בלה בלה בלה, ומצד שני, השיטות שלנו לפתור בעיות, כאילו ברובם הם בפיגור, נכון? של איזה 20 שנה הזה. לפחות. כאילו... בואו נקדם גם אותם לדברים קצת יותר... לגמרי, לגמרי. וזה גם כאילו בסופו של דבר חוסך זמן, זה חוסך כסף, זה... אז זה כיף. מפשט על... הוא נענה מהדרך. חד משמעית. והקטע של עובדים מרוצים ומחויבים, זה פרייסלס, עובדים ועובדות.
ומחויבות. אלינור, יעל, הרכבה למחשבה, תודה רבה על כל מה שאתם עושות, תודה שבאתם, תודה על ההדגמה המהממת והחוויה. תודה שאירחת אותנו. באהבה. טוב. אז תודה וערב טוב לכל מי שהיה איתנו, נשים את הפרטים שלכם ככה בפוסט, בסדר? מי שרוצה לפנות אליכן. נתראה בפרק הבא, מיומנויות עתיד, ערב טוב. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, מיומנויות העתיד, בהגשת שירה סגי. ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והזנה באתר, בפייסבוק וביישומון. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים.